קוראים לי אינס מרסדס חירון, נולדתי בארגנטינה כקתולית של משפחה של 11 בנות, ואני הבת הקטנה של מיגל חירון. כשהייתה בת 5, הוריה נפרדו, והיא עברה עם אמה ואחיותיה לבונוס איירס, את אביה כמעט שלא ראתה מאז. el ancho cielo su fondo estrellado y en las multitudes el hombre que yo amo. שלום אינס. עכשיו אני רוצה לדעת איך גילית שאת יודעת לשיר ויש לך כישרון מוזיקלי. אני מילדה קטנה, אני הייתי עושה לי כלום, שרתי בבית ספר, שרתי במקהלה של הכנסייה, והיה לי קול סופרנו בעצם. ואחר כך, במשך הזמן, הכרתי במקרה בחור שהיה בפלאסה של סנטה פה, איפה שנולדתי, גיטרה במפוחית, והקמנו שלישייה. והתחלנו ועשינו הופעות, הלכנו ממקום למקום, להופיע בגיל 17, כשהיא ממשיכה לשיר עם ההרכב שלה, הכירה את אנריקה שנצר יהודי, המבוגר ממנה ב-12 שנה, גרוש ואב לשני ילדים. אינס מספרת. יום אחד התאהבתי בבחור יהודי, הוא אמר לי, אני לא רוצה שתמשיכי לעבוד אפילו, ואני לא רוצה שתמשיכי לשיר. הוא אמר לי, אני מבטיח שלא יחסר לך כלום. אני אחראית עלייך, עכשיו העד שלי. היה אהבה גדולה. וגם אימצת את הילדים של בעלך, לא? היה לו 2 בנים שגרו עם אמא שלהם. אבל אני לא הכרתי אותם. והוא אמר לי, מה רוצה שאנחנו ניקח אחד מהילדים? אני לא היה לי ילדים והייתי בת 18. אז אני אמרתי לו, בסדר, אני לוקחת את מרסלו, היה בן 3.5. לא, בוא ניקח את אדוארדו, היה גדול, בן 5. לקחנו את אדוארדו. אבל אדוארדו חלה והגיע על גיל 15 באמת. אבל את אמא שלהם ואת הילד השני רק הכרתי ככה, אבל עברו שנים. אינס מספרת, בהיריון הראשון שלי הבנתי שלא מתאים לגדל ילד אחד כיהודי ואת אחיו כנוצרי קתולי. בחרתי ביהדות בעצמי. איש לא ביקש ממני. במהלך השנים נולדו לנו 4 ילדים. ב-1971, עם סיום תהליך הגיור, התחתנו כדת משה וישראל ושיניתי את שמי לרבקה. בהמשך לקחנו את הבת איריס לטבילה במקווה ואת 3 הבנים לברית להשלמת תהליך הגיור. התהליכים המדיניים בארגנטינה בתחילת שנות ה-70 ועליית שלטון הגנרלים הבהירו למשפחת שנצר שהם חייבים לעזוב. אומרת רבקה, החלטנו שאנחנו עוזבים את הכל ועולים לארץ ישראל. אחר כך אני מבינה במלחמת יום כיפור בעלך נפטר. נכון. במלחמת יום הכיפורים קיבל התקפת לב. באמת, אוקיי, מה לעשות? ואת נשארת לבד? לבד פה עם 4 ילדים, בלי שפה, ארץ חדשה. הסתדרתי. איך הסתדרת? מאיפה הכוח? עזרו לי. מי עזר? אני רוצה להגיד לך, בישראל עזרו לי, בגלל זה אני גם עוזרת לאנשים. לא רק עם השפה, לא צחקתי ולא צחקו שאני לא ידעתי להגיד מילים. להפך. רבקה מספרת, אמא של בעלי ז"ל נפטרה בארצות הברית ואני הייתי אמורה לנסוע לארגן את סידורי הקבורה. אבל הייתי צריכה לדאוג ל3 ילדיי שישארו לבד. הבן הבכור אליעזר שהיה בצבא נרתם לעזרה. בדרכו הביתה נהרג בתאונת דרכים. טרגדיה אחרי טרגדיה. הכל זה צריך לעבור. אבל איך התרוממת זה מה שאני אומרת. רק אלוהים ממש. רק אלוהים. זה האמונה שיש לי באלוהים. קברתי את הבן במאי.
והכרתי את בעלי השני ביוני. במקרה הכל. היה לנו 41 שנה נשואים, היה אהבה גדולה, היה אהבה אמיתי בינינו. במהלך טיול שורשים של בעלה השני, ברוך, ברומניה, התחילה רבקה לשיר לענתה, אחרי עשורים שלא עשתה זאת, וכך, ללא תכנון מוקדם, התחברה מחדש לשירה ולמוזיקת הפולקלור של כל כך אהבה. והיא מוסיפה, בעלי הופתע מאוד, הוא לא ידע שאני יודעת בכלל לשיר. אבל לפני 3 שנים שלך, סליחה, תפס את היד שלי ואמרה לי, תודה על הכל. אני מבקש שלא תשתני, שתמשיכי לשיר, שתהיה חזקה בשביל הילדים. אני רוצה להגיד לך, אני אומרת תודה לאל שהיה לי את המזל, באמת, כל רגע. אז אני לא יכולה להיות רעה, אני מנסה לעזור לאנשים אחרים, כי אני לא חושבת שהכאב הזה זה היחיד בעולם, לא, ממלא. אני משלי. אחרי הרבה שנים שהייתי בישראל, פתאום יום אחד הרבנית שעשה לי את הגיור בארגנטינה, שגרה פה, אמרה לי, רבקה, חיפשתי אותך. רוצה להגיד לך שאת לא התגיירת. אני אומר, מה זאת אומרת? לא, את יותר יהודיה ממני, היא אומרת לי. והיא הסבירה לי את הקשר עם האנוסים, ליהודים שברחו מספרד. אז הם גרו בעיר חירונה בספרד. אז הם לקחו חירון. אפילו אמא ואבא הלכו, הם מתו בלי לדעת כל הסיפור הזה. כי אמא גם הייתה במשפחה כזאת. אנחנו יודעים שיש לך קשר לזמרת המיתולוגית הארגנטינאית מרסדס סוסה. מה הקשר ביניכם? בעלי שמע קולה שלה פעם הראשונה שהיא ניצחה במקום ראשון לאיזה תחרות שהיה בארגנטינה. ובא ואמר לי, את שומעת? אני רוצה לשמוע את האישה הזאת, את מוכרחה כאת פולקלוריסטית, מרסדס סוסה, בסדר. עכשיו, היה לי אחות שהייתה גרה בבואנוס איירס, עיר הבירה של ארגנטינה, שולחת לי, במיוחד הייתה אימא בבית בביקור, ואחותי שלחה לי חוברת של השחקנים, איפה שהיה מופיע מרסדס סוסה עם אימא שלה ועם הבן, והיא כותבת שמה שקוראים לה, לאימא שלה, אמה חירון, הבת של מיגל חירון שהיה אבא שלי. מכאן החלה חקירה קצרה שגילתה שלאביה הייתה בעבר מערכת יחסים עם אישה אחרת. ממנה נולדה הבת שלימים ילדה את מרסדס סוסה. וכך במקרה רבקה גילתה שאימה של מרסדס סוסה היא אחותה למחצה. באותה זמן רבקה מספרת, היינו בהכנות לעלייה לארץ ישראל והחלטתי לא ליצור קשר עם סוסה. כעבור כעשור, מרסדס סוסה הגיעה לארץ. במחרת בבוקר צלצלתי, ועם המזל שמי שהייתה בעבודה לא ידע שאסור לה להעביר שיחות למרסדס, ונותנים לי אותה. אני על הבוקר טוב, גברת, ברוך הבא לישראל, אני מעריצה שלך. והיא אומרת לי, היי, תודה רבה. היא אומרת, אבל אני דיברתי ספרדית. אז היא אומרת, את יכולה לתת לי בבקשה את הטלפון שלך ואת השם? קוראים לי אינס מרסדס חירון, ואני הבת הקטנה של מיגל חירון. הטלפון שלי כך וכך, והיא מתחילה לצעוק, דודה, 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 אלוהים, אלוהים שמע אותי, מצאתי אתכם. זה היו המילים שלה. הייתה 6 חודשים ביותר גדולה ממני. היא הייתה האחיינית הגדולה, ואני הדודה הקטנה של המשפחה. היינו בסך הכל 11 אחיות. עוד התחלנו לדבר, בכינו, אני רוצה לראות אותך. באותו יום הגענו לבית מלון. ואני אומר לך, מרסדס, אני אינס.
היי דודה, זה דודה שלי, אמרתי לכם, יש לי דודה בישראל, מה, נשיקות. ומשם התחלנו את ההכרה. את הזמן הקצר שאני הכרתי אותה, היה לנו כל כך הרבה לדבר, כל כך דברים דומים. כל מיני, גם בגדים, גם מחשבות וזה. מספרת רבקה, אחת מתחנות הרדיו הארגנטינאיות יצרה קשר איתי בשל הקרבה שלנו למרסדס סוסה. לאחר הרעיון ביקשתי שיחפשו את מרסלו, הבן הצעיר של אנריקה, בעלי הראשון שנשאר בארגנטינה. כבר למחרת קיבלתי את מספר הטלפון שלו והתקשרתי אליו. אהלן מרסלו, כן, מי מדברת? האמא של האחים שלך מישראל. הוא התחיל לבכות, גם נפגשנו. מי, אז עשינו קשר. עד היום היינו בארגנטינה, פעמיים, עם בעלי השני, וישבנו לאכול ארוחת בוקר עם אמא שלו ואיתו ועם אשתו. ומה אומר לי מרסלו, ככה וקצת, למה לא לקחת אותי? הוא אומר, למה? אולי היה לי חיים יותר טובים. Caminito que el tiempo ha borrado, que juntos un día nos viste pasar. He venido por última vez, he venido a contarte mi mal. Caminito que entonces estabas bordado de trébol y juncos en flor. רב, תספר קצת על סבתא שלך. אז קודם כל אני נולדתי למשפחה שסבתא שרה, אני לא הכרתי את כל הרקע. אני זוכר את עצמי מגיל 5-6, היה לה אורגנית קטנה בבית, נורא סקרן אותי האורגנית והייתי מנגן. כל ההופעות שלנו, פעם כשאני התחלתי להופיע איתה בגיל 10, היינו לוקחים שירים ישראלים שתורגמו לספרדית, כמו על הדבש ועל העוקץ וגן השקמים וכל השירים המוכרים שעשו להם גם... ומאז אני יכול להגיד שאני מנגן איתה ממש הופעות שלמות מגיל 14 אולי, מגיל 15, ואני והיא והגיטרה ופסנתר ומפוחית. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me dio dos luceros que cuando los abro perfecto distingo lo negro del blanco y en el ancho cielo su fondo estrellado y en las multitudes el hombre que yo amo. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado el sonido y el abecedario, con él las palabras que pienso y declaro, y el canto de todos que es mi propio canto. Gracias a la vida. Gracias a la vida.